תחושה של מישהו שהתגעגע הביתה וחוזר הביתה אחרי שנה של היעדרות. הר הבית הוא הבית של כולנו. אפשר לומר שזה יום היסטורי, יום שבו שלטונות מדינת ישראל הבינו שלא ניתן לאורך זמן למנוע ממני, מנציגי ציבור ומיהודים בכלל, את העלייה להר הבית. התברר באופן הכי ברור ומוחלט שמקום שבו כף רגל יהודי לא דורכת, היהודים מאבדים בו את הריבונות. העניין הוא לא עניין דתי, העניין הוא עניין ריבוני. זה לא עניין של זכות תפילה. זאת שאלה של מי הריבון בהר הבית, וזו הסיבה שהתפילה נמנעת מיהודים. וכשיהודים מסיבות הלכתיות נכונות נמנעו מלהיכנס לחלקים מסוימים בהר, אותם חלקים, על פי הסכמים כתובים, נמסרו לריבונות זרה. אני מדבר כרגע על כיפת הסלע עצמה, של יהודים, כולל השב"כ, כולל מערכות הביטחון המובהקות ביותר של מדינת ישראל, אסורים בכניסה לשם. בגלל האיסור הזה, ראש ממשלת קנדה שביקש לעלות להר לא יכול היה להיכנס, כי אי אפשר היה להתחייב לו שניתן יהיה להגן עליו בתוך כיפת הסלע. זה עידן לא ירדתי ברחוב היהודים בסמטות אל כותלים ערבים. זה עידן לא עליתי בהר הזיתים אל מנוחות אחותי ואבי. לא אדע מה אשיבה לבני הקטן, לילדי מה חמד לבבי. באמור לי הבן לתומו יום אחד, הוליכני אל קבר סבי, אל סבי, אל סבי. טוב, אנחנו עומדים בין היציאות של שערי חולדה ומול המזבח, לצד פתח ההיכל, היכל המקדש. בעזרת השם בפעם הבאה שאנחנו עולים לכאן עם יונתן פולארד, עם כל עם ישראל. ישראל, הם מעבר לגבול ישראל. לך אחי הר ציון אל קברו של דוד, ועלה בנתיבה התלולה. אל מקום החומה עצובה עצובה, לא שלך ושלך היא כולה. ושמעת בחיה זוהר. הם קוראים ומשתחווים לכיוון מקה, בעוד שאנו שומרים את פנינו, כלומר דרומה, בעוד שאנו שומרים את פנינו כל הזמן לכיוון המקדש, המקום המקודש ביותר לעם ישראל ורק לעם ישראל, כאן בהר הבית, מקום המקדש הראשון, השני, השלישי, כשיבנה בעזרת השם. וכאן הדוגמה הפשוטה, היהודי פונה כשפניו מתפלל למקום הקדוש לו, כשפניו לכיוון הר הבית והמקדש. המוסלמי פונה ומתפלל למקום הקדוש לו, כשפניו דרומה לכיוון מקה וסעודיה, כל אחד ומקומו. כאן אנחנו רואים את השפכים שאפשרה ממשלת ישראל וממשיכה לאפשר, לחפור, לקטוש, לפזר בכל המזבלות. כאן מדובר בערימה אחת מיני רבות מאוד, מאות רבות של ערימות שכאלו, שהושלכה כאן בתוך תחומי ההר. רוב השרידים הושלכו במזבלות הסביבה. כך מדינת ישראל מתייחסת לעברה. זו המציאות שאותה בעזרת השם מתקן בקרוב. שרידי עמודים, שרידי כותרות, בהחלט יכול להיות, כשמדובר בעמודי שיש, כמו שאנחנו רואים כאן, שזרוקים בכל עבר, מדובר ככל הנראה בחלק מהסתיו המלכותי, המתחם שבנה הורדוס סביב בית המקדש השני,
אין הסבר אחר למערום שכזה של עמודי שיש באזור. פשוט את עברנו אנו משליכים למזבלות, ומצפים מהעולם שיכיר בצדקת קיומנו כאן, כשאנו עצמנו מוחקים את הביסוס והצדקה היחידים לקיומה של ריבונות יהודית בארץ ישראל. אם מישהו רוצה להבין מה הסיבה לדלגיטימציה של מדינת ישראל הגוברת בעולם כולו, ולקבלת הלגיטימיות של העם האחר כביכול שמחפש, שטוען לבעלות על הארץ הזו, פה תמונה הסיבה. שאל פשוטי בני עירי, היחסר כאן דבר, והנוך השמחה חסרה. איך תשמח קריית מלך לקראת עתידה, ולעיני הנרצח עברה. תת באב כי יבוא לא יקיפו חומה, עטופת עליתות בשורה. ובראש השנה לא ירעיד שופרם. כן, גומחת התפילה לכיוון מכה, כשאנו עומדים מול פתח ההיכל. מול פתח ההיכל של בית המקדש, וגומחת התפילה המוסלמית פונה כמובן דרומה. כן, הכל אתר בנייה ופסולת. אנחנו נמצאים בחלק הפנימי של שער הרחמים כרגע, וכאן לחצר השער הפנימי תושלחו שרידים של עצים מימי בית ראשון, עצים שמתוארכים לימי בית ראשון, העצים ששלח חירם מלך צור למלך שלמה, כפי שמתואר בספר מלכים. מה עושה מדינת ישראל עם שריד מבית המקדש הראשון? הנה הם זרוקים כאן על הארץ. משטרת ישראל הועילה לפחות לחסותם באיזשהו ברזנט. הערום היה גדול הרבה יותר, זה מה שנותר ממנו. אפשר לראות את הקורה האדירה שמבטבטת שם בפינה. עצי ארז, שגם בבדיקת פחמן 14 וגם בבדיקה בוטנית, מדובר בעצי ארז מתקופת המקדש. מה עושים ארזי הלבנון כאן בהר הבית מתקופת בית ראשון? הרי לנו שרידים מפוארים ממקדש שלמה, שמתואר בספר מלכים, מושלכים כאן כאבן שאין לה הופכין בתנאים לא תנאים. פגעי מזג האוויר מן הסתם יביאו לכך שהם ירכיבו. ושוב, אני חוזר ואומר, אם לא נדע להתחבר לעברנו, להתחבר למקום מקדשנו, למקום שממנו אנחנו שואבים את התוכן ואת ההצדקה לעצם קיומנו הריבוני בארצנו, לא נוכל להישאר כאן. אנחנו נמצאים כאן בשליחות לאומית. כל יהודי שעולה להר הבית, כל רגל יהודית שמתעקשת לעלות להר הבית, משיבה את ריבונות ישראל לא רק בהר הבית, אלא בארצנו כולה, ושומרת את הארץ הזו גם לדור הזה וגם לדורות הבאים, למימוש ייעודו הנצחי של עם ישראל, לתקן עולם במלכות שדי. אנחנו נמצאים ממש בתוך העזרה, בתוך תחום העזרה, אחרינו עזרת הנשים, עזרת ישראל. אנחנו יכולים ממש לראות את הכהנים בעבודתם והלוויים בשירם ובזמרם. עבודת הקורבנות שנעשתה כאן בחלק הצפוני של העזרה, את עשן המערכה שמתאמר ממזבח העולה, את פתח ההיכל, ובתוך ההיכל את מזבח הקטורת, את שולחן לחם הפנים, ואת המנורה, סמל מדינת ישראל, שתשוב בעזרת השם במהרה, בימינו,
להאיר במקדשנו, להאיר לעם ישראל ולעולם כולו את בשורת הקדוש ברוך הוא, בשורת בורא עולם. זה לא מסגד, רבים מתבלבלים, זה לא מסגד, זה לא מסגד אל-אקצא, זוהי כיפת הסלע, כיפת הזהב, שנבנתה במיוחד מתוך כבוד לקודש הקודשים היהודי בכדי לגונן עליו. והיום היא אסורה בכניסה ליהודים, זה רק מהשנים האחרונות. המקום אסור בכניסה ליהודים. בעזרת השם, כמו שעלינו לעלות, ופה נזכה גם לעלות ולהיכנס למקדשנו שיבנה במהרה בימינו במקום הזה. מבקש שתשים לב לאבן הזאת, יש כאן חציבה של מזוזה. מה עושה אבן משקוף של בית יהודי בריצוף שהניחו המוסלמים כאן במקום? כל אחד יכול לדמיין לעצמו. הריצוף הזה מכסה, מתחת לריצוף הזה נמצא בית המקדש השני, נמצא בית המקדש הראשון. כל עברנו קבור כאן מתחת לרגליהם. אנחנו מתחילים היום, בעזרת השם, שלב חדש של השבת הריבונות, ריבונות ישראל בהר ובארץ כולה. ואני שוב קורא להמוני בית ישראל להבין שהכותל הוא רק קיר, הוא הקיר של הדבר האמיתי. כשאתה מקבל מתנה כל כך גדולה מהקדוש ברוך הוא, חצרות בית השם, מקום המקדש, אתה לא מסתפק בעטיפה וזורק את התוך פנימה לאחרים. אתה דורש את הדבר האמיתי. אז בואו, כשאתם באים לכותל, עלו להר, הוא שלכם. לשנה הבאה בציון השלמה, לשנה הבאה במקדש, מלב חם וחדש, לשנה הבאה במקדש.